השנייה הראשונה כשכל אחד אומר עליי תראו איך היא דקה מאז הילד שסחבה מתחת סמלתה עכשיו ירוק פזמון והנה כבר עברה חצי דקה ועוד חצי מידע בזמה דקה לעוד דקה אין שתי דקות נעים לראות דבר את שיש לדבר כל הבעיה הן הדקות הראשונות כשאת עומדת פה לבד וכאן כולן יושבות רוצות לראות מה תעשי ועוד כמה דקות עכשיו יבוא פזמון והנה כבר עברה חצי דקה ועוד חצי תהיה דקה שלמה דקה ועוד דקה אין שתי דקות נעים להיות דקה אין שתי שמנות כל הבעיה היא הדקה האחרונה כשהשעון כולו נחלש ולשעה קלה אקנה בחוץ שעון מחודש עם עוד חצי דקה עכשיו יבוא פזמון והנה כבר עברה חצי דקה ועוד חצי תהיה דקה שלמה דקה ועוד דקה אין שתי דקות נעים לראות דקה ואין שתי שמנות והנה כבר עברה חצי דקה ועוד חצי תהיה דקה שלמה דקה ועוד דקה אין שתי דקות נעים לראות דקה ואין שתי שמנות אנחנו די חיפשנו חומר לתוכנית הזאת, אם הגענו למסקנה שהשירים היפים ביותר עד עכשיו נכתבו דווקא בשנות ה-50. אלה היו שירים נהדרים. אני חייבת רק להזכיר לכם שגם הקהל באותם ימים היה יוצא מן הכלל. אנחנו חיפשנו אותו, לא מצאנו אותו. נשמע לכם כמה שירים באותם ימים. דוריטה זה דורית, זה היה פעם דזי. איזה שם מצלצל ונחמד. אני יודעת מה זה, בחרתי אותו. ואם זה בת סניוריטה. עכשיו. בהבנה ובפריניטן. היה לי סיבוך הופעות, טורנה. ובמה את עושית אצלנו? אני מחפשת הממר אימפרי. נעים רירי נפשי כוג מה. קומה, אני לא הבנתי, סליחה. ומה הטיבי הפעם, סניוריטה? אוי, עוד פעם, עוד פעם, אחרונה, סניוריטה. אני מחפשת אבא ממא מר גן. יורם. לך ברגל או שעות לדן תמתין פנה לעץ הדקל מדרום לשכונה פלורנטין יפו, שמת יפו בין ריחות של פרה ותמצא מה שהיה פה ויש עוד ביפו לכם הספר ותמצא כוכב לצא פניין מתמודד ערב יורד ליפו אורים פנסים על כבישים עמוסים טורקים ופרסים ביפו צריכים מסגדים קהל מתגרדים לאלה סוגבים ביפו עיתון פולני וג'ורנל רומני מוכר יווני ביפו ירבו מחושבת קוראים ברגניסים תתבלבל, יחד הטרמפל, מגדל של בבל ביפו, ביפו, מריה, מריה, מריה
מכיר אותה בנשף בכפר סבא ולירח בזיבה. היא הייתה יפה שחורה ושמה זהבה, הוא התאהב בה כמובן. מיד אמר לקח, אני רוצה לראות אותך, מתי יהיה לך זמן. היא ענתה! במקרה בשבוע הזה אין סיכויים שאתפנה. לא, לא. ביום ראשון. לא, לא. ואל תשאל אותי יותר למה מדוע. ביום שני. לא, לא. ביום שלישי. לא, לא. אין לי אף רגע זמן במשך השבוע. יום חמישי. לא, לא. יום חמישי. לא, לא. יום שישי. לפני שבת זה כידוע. חלילה רק, אל תחשוב מה שאיני רוצה. אך באמת חביבי אין לי תנאי. בחפץ לב כבר הייתי מקדישה שעה, אתה יודע מה, תלוון אליי. אבל הפעור, אין לי אפשרות מה לעזור. אמא לי הבטיחה לתת לי מתנה, בחלון הביאה וקנתה בובה. והיום קרה פתאום מציאותו רק חלום. בובתי הלכה ולא אמרה שלום שלום שלום. בובתי הביתי ענה חזרי, כי אם לא את לבי שומרת. את לי היית שיא כל חלומותיי, גברת. לך חיכיתי ביום ובליל. איפה אפגוש בך, אהובה, היית שואל. פעם ברצון של הכרח. זה חרומי למציאות הוא עבר, גברת. בך אז פגשתי, לחשתי. שלום. את נעלמת, אני הפכתי לחלום. אושר! מה קרוב היה? אושר! רק החמצתי רגע. אושר! התחמק נעלם. אושר! את יכולת לתת לי? אושר! בך רציתי רק ב... אושר! אך הלך לעולם. כן היה זה רגע, אך היה כדאי. אושר, את יכולת לתת לי אושר, בחרציתי רק ביושר, אך הלך לעולם. Oh!
כדי לשמוע את השיר הבא, עברנו למועדון הקשישים ביפו ג' ונשמע ביצוע ב' עם זמר שהוא א' א'. כשאהיה זקן, האם אהיה אותו שובר? האם תתני לי גם אז לשיקות כמו שנתת לי עכשיו? כשתהיה זקן, תבוא אליי עם המקן, אתן לך את אותן נשיקות אם רק תרצה לקבל. לא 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 לא, האהבה היא מתנה, תגידי תודה כשהיא עוד ישנה, אחר כך נרנה, אחר כך נרנה. כשאהיה זקן ושתי עיניי כהות כהות, האם אצליח לראות את יופייך? נו, מה יהיה כבר לראות? כשאלך כפוף רגליי בקושי סוחבות, גם אז תציץ אל בנות אחרות על דשרת האבות. נה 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 נה, אהבה היא מתנה, תגיד תודה כשהיא עוד ישנה, אחר כך נה נה נה, אחר כך נה נה נה. אז ילדים קטנים אחרינו יחייכו ברחוב, אחרי זקנים שליבם עוד צעיר ועוד רוצים לאהוב. כשאהיה זקן אצלי תמיד תהיה צעיר, אם רק נצליח לקחת אוויר נפתח את פינו בשיר. נה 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 נה, אהבה היא מתנה, תגידי תודה כשהיא עוד ישנה, אחר כך נה נה נה, אחר כך נה נה נה, נה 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 נה, אהבה היא מתנה, תגידי תודה כשהיא עוד ישנה, אחר כך נה נה נה, אחר כך נה נה נה, אחר כך נה נה נה, אחר כך נה נה נה. נישואים זה כמו מקלחת, אחרי שאתה מתרגל לזה זה כבר לא כל כך חם. בטקס החתונה נמצאים כולם במתח, קודם כל החתן והכלה. הם היו רוצים שכל זה ייגמר והם ילכו הביתה, יהיו לבד ובשקט יספרו את המתנות. אחר כך האבא של הכלה, הוא נמצא בכלל במתח היום, מפני שהוא יודע שמעכשיו הוא יצטרך לפרנס שתי משפחות. וגם הקהל, האורחים נמצאים במתח לא רגיל, ואחד מהם הוא מתוח אבל סימפטיקו, יוסי בנאי. אני לא יכול יותר במתח הזה. תאכל עוד חתיכת דג מלוח. אני לא רוצה. זה יגיע אותך. מה יש לי עם דג המלוח הזה? מי זה בכלל הדג המלוח הזה? את יודעת שזאת לא הבעיה. אני חושבת שיהיה בסדר. קל להגיד. אני כמעט בטוחה שהם ייתנו רבע אוף. אני לא כל כך בטוח. אין לי שום סיבה להיות בטוח. אני לא חי בגן עדן של שוטי. אני בטוחה שהם ייתנו רבע אוף. הקלה מבית. מה יש לי עם הקלה? מי זאת בכלל הקלה בשבילי? הקלה, אבי הקבלן. אני לא מתארת את מי שהוא יעיז לו לתת רבע. הוא יעיז, ועוד איך שהוא יעיז, אפשר לראות על הפנים שלו שהוא מספיק חצוף כדי לתרום את כל הסכום לבד למען החייל. אנשים עושים דברים כאלה, ולאורחים מה? בורקס, בורקס במקום רבע. אתה תמיד רואה שחרות, אתה אגואיסט שכמותך, ואני אעשה להרגיע אותך. מה אתה חושב? שלי אין בעיות משלי? הורי הקלה בסדר, הם מכירים אותך, אבל הורי החתן, מאין לי לדעת שהם יודעים שאתה מהנדס ושאני אשת מהנדס? לא, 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 זה ברור שאני מהנדס, ואני לא רק מהנדס, אני מהנדס בחברה להנדסה. כן, אבל מניין לי לדעת שהם יודעים את זה? אולי הם חושבים אותה לטכנאי. אך, מה, טכנאי? אני מהנדס, אני לא טכנאית, בוודאי. מאין לי לדעת שהם יודעים את זה? אני מנסה להיות ריאלי, אני מנסה להיות מפוקח, אני מנסה לנתח את הדברים בצורה הנדסית. אם הוא לא תורם את הכסף בלה, אם הוא לא תורם את הכסף לבד למען החייל, אם מספיק קמצן ומושחת
כדי לא לגרום שמחה לחיילים שלנו ביום שמחתו. אז בוודאי שהוא לא ייתן את האוף, את הרבע אוף. למה שהוא ייתן המנובל אם הוא יכול לתת בורקס, אם הוא יכול להסתפק עם בורקס, הקמצן המלוכלך? לכלוך אתה רואה בכל מקום. אני מסתכלת בעיניים של אם החתן, ואני רואה שהיא חושבת שאני לא אשת מהנדס. חיים, אני לא יודעת מה לעשות. היא חושבת אותי לאשת טכנאי או לאשת פקיד. ואני חשבתי שהמעיל שלי יגיד שאני אשת מהנדס. אבל מסתבר שהמעיל שלי לא אומר שום דבר. המעיל שלי שותק. הוא בוודאי גם ירצה לתת את רוב הכסף שלו לביתו, בכדי שתוכל לראות את הדירה, בוודאי. לא מספיק שהחזירה מתחתנת, היא גם תרצה לקנות ארון קיר. ואנחנו עמוק עמוק באדמה עם הבורקס. אשת טכנאי, היית מעניין. אני לא באתי להנה בשביל בורקס, בלה. אני לא באתי להנה בשביל הבורקס. זאת החתונה הרביעית שלנו החודש, ותמיד המתח הזה יומיים לפני החתונה. למה? מה אנחנו עשינו? למה אנשים מתחתנים ומקצרים לי את החיים? בן אדם מת, אז את יודעת שהוא נפטר ואת נפטרת. בן אדם חולה, את קונה לו בומבון ירה. אבל בן אדם מתחתן, אתה שבור, אתה הרוס, אתה לא אתה. יומיים לפני החתונה, אתה נע ומתלטל בין תקווה למפח נפש, בין אשליות ורודות לבין דיכאון שחור, בין רבע אוף לבין בורקס. וזאת רק ההתחלה. הם ירצו ילד, לא? בוודאי שירצו ילד. ואז ברית מילה. ואז שוב שערות צבא, ושוב קמטים. ואז הילד הזה, התולעת, הג'וק, האפס מאופס הזה, שלא יכול לעשות פיפי לבד, יגדל. בטח שהוא יגדל. ואז בר מצווה, נכון? ואז שוב שערות צבא, ושוב קמטים. ולהתחתן הוא לא ירצה בגיל 24 דגנרט, הוא ירצה להתחתן. כולם ירצו, כל אחד רוצה. רק אנחנו רבע אוף. אני רוצה לדעת, בלה, מה אני, איפה אני עומד, אני רוצה לדעת. אתה מהנדס, ואני אשת מהנדס, ואף אחד לא יחשב אותי כאן לאשת טכנאי. מה בכלל אכפת לי לפרוצה הזקנה הזאת שאני סובלת? העיקר שהיא מאושרת, העיקר שהיא מחתנת את הכיפות שלה עם הצפרדיה של הקבלן. מה אכפת לה ביום שמחתה לוואי, וזאת תהיה שמחתה האחרונה שאני סובלת. מה אכפת לה בכלל יחס אלמנטרי לבן אדם? מה אכפת לה שאשת מהנדס, שעלולים לחשוב שהיא אשת לא מהנדס, מפרפרת את הפרפורים האחרונים שלנו נגד העיניים שלי? נניח שאני מאמץ את נקודת ההשקפה אומרת שייתנו רבע אוף ולא בורקס. נניח, אבל מניין היא לדעת שאני אקבל את החלק שאני אוהב, ואת הרי יודעת, בלה, שאני אוהב רק ירך ולא כנף. ואם הם יתחילו אולי לחלק דווקא מן הקצה השני של האולם, הבני זונות, איזה סנטימנטים יש להם כלפינו? מלצרים. למה כל מלצר יכול להיות יותר שקט ממני? למה? הוא יכול לקחת כל מה שהוא רוצה, אפילו כפול. וזבוב, אפילו זבוב. למה כולם? למה כולם ואני לא? מפני שאני אורח. מפני שאני אורח, לא יכולה להיות עם מילה בתרנגולת? והצ'יפס, בלה? הצ'יפס. השאלה היא, שניים, שלושה צ'יפסים שרופים, כמו השיניים השחורות של הקלה, או שהצ'יפס צריך להיות צ'יפס, כמו שצ'יפס צריך להיות צ'יפס. ורבע האוף, על חשבון מה? על חשבון הקומפה. או על חשבון הקפה והעוגה בסוף. ואת הרי יודעת שאני לא יכול לגמור ארוחה, בלה, אם אני לא נותנים לי קפה ועוגה בסוף לקינוח. מה יהיה, בלה? לאן מובילים החיים? לבית החולים. מפני שאני חיים, אני כבר לא יכול יותר. או שכולם יודעים שאני אשת מהנדס, כולל הורי החתן וקרוביהם, או שאנחנו מסתלקים. אנחנו מסתלקים, בלה. הרי סוף סוף חיינו לוקמים בחתונת ההשכבה הזאת, אנחנו נלך הביתה ונאכל לנו תרנגולת. כן, חיים. נלך הביתה. מפני שבבית שלנו אף אחד לא יחשוב שאני לא אשת מהנדס. מפני שבבית שלנו יש שלט, ועל השלט כתוב מהנדס ואשת מהנדס. חיים ובלה פוקס. אז נלך. כן, חיים. נלך. אבל אולי בכל זאת ייתנו רבע אוף וירך ובארבעת צ'יפס ואנחנו נפסיד. נכון. אולי אם החתן וכל הקרובים יודעים שאני אשת מהנדס, ואני אפסיד לראות איך הם חושבים אותי לאשת מהנדס. כן, כן, בלה, התלבטויות קשות מאוד. אנו אחוזי פיקבוקים. הסתכלנו, בלה. מלחמות החתונות הותירו אותנו שברי אדם. כן, את עוד תראי איזו לוויה נעימה אנחנו נעבור. כן, אבל השאלה היא האם ידעו כולם שזו המתייפחת ליד הארון היא אשת מהנדס.
לא ולא, השאלה היא זו. יום לאחר פטירתך, קוקי, אני יושב לי על שרפרף, ראשי מוטה למטה. השכנים יבואו בכדי לעודד אותי ויביאו לי מה? רבע אוף. או בורקס. אתם מכירים את הסיפור על אופליה. היה לה נסיך בלב. כל בחורה המרגישה כמו אופליה ומתקרבת לנחל, זה לא כדאי. זה לא כדאי, אופליה, זה לא כדאי. הנחל הוא עמוק, מימיו קרים מדי. את עלולה ליפול מראש ענף גבוה, ואם לא תשמרי, את עלולה לטבוע. וזה לא כדאי, זה לא כדאי, אופליה. לא כדאי. אם נסיכך נפלא, יש נפלאים ממנו, נהדרי קומה ואצילי קלסטר. עם שערו זהוב, יש זהו ממנו, ויש חורי טלטל יפים יותר. אם לבבך שבור וגורלך אכזר, אם נסיכך אותך שולח למנזר, עוד יש רבים שאת יפה בעיניהם. מה יש לאהובך אשר איננו להם? אופליה, זה לא כדאי. הנחל הוא עמוק, מימיו קרים מדי. אתה עלולה ליפול מראש ענף גבוה, ואם לא תשמרי, את עלולה לטבוע. וזה לא כדאי, זה לא כדאי, אופליה. הניחי לנסיך, נסיך יהיה למלך, והמלכים סופם להרצח. אמרי על מה, על מה את מתאבלת? הן תאבדי אותו בין כך וכך. עוד זאת תאמר לך בתמים ובאמת, טוב הסייס החי מן הנסיך המת. נסיך מתוק, נסיך יקר, נסיך נבזה, לשלוף אותו כמו סכין מנך הזה. זה לא כדאי, אופליה, זה לא כדאי. הנחל הוא עמוק ואת יפה מדי, בהול הים ישחף אותך ואת פרחייך ואת אהבתך ואת חייך. וזה לא כדאי, זה לא כדאי, אופליה, לא האם זה לא מה שכתוב בג'ורנלים? בוא תשמע, אדוני העיתונאי, סיפור אמיתי על יצנית צמרת.
אני לא אומרת שלהיות זונה, זה להיות בלרינה, אבל זה גם לא עקרת בית. אני גם יש לי מספיק שכל לדעת שאני לא מלינה מרקורי מנברון סנדה. אני דווקא רציתי להיות זמרת, ועל הקלורטורה שלי יש לי תעודה רשמית. אני מכירה כמה בהורות שהן זונה על תקן של זמרת. בינתיים הן מקבלות בהוץ ובמדרגות, בגשם ובהמסין. איזה קרימינל בועט להם בבטן, לוקח להם את הכסף. אני יצנית זמרת. זאת אומרת, יש לי חדר מסודר, עם טפטים, עם ציור, כמו באופרה. ואני כל חודש מזיזה בלטה ושמה 700-800 לירות. אולי זה נשמע לך קצת פריבטיבי, אבל אני הייתי אינטליגנטית, ואז הפסדתי 5,000 לירות בפירמה AOS, תפיצה בחינם של קליינט שלי. אני יצאתי צמרת, אבל לא הייתי רושמת את זה בפספורט שלי. לפני כן, אני הייתי סטריפטיזאית, ולפני כן זמרת חנטרישית, ששרה אחרי השוא עם התזמורת לאנשים שנשארו במועדון. לא השתוויתי עם הבעל הבית. הייתי בת 19, הספקתי לעשות טירונות בצבא, לא השתוויתי עם הצבא. בכלל, אני לא יודעת לדבר על זה, מלחמות, חיילים, חלס עם זה. במועדון השני היה מנג'ר, גנף ידוע. הוא היה לו ידיים רטובות ועיניים של בנדיט. הוא אמר לי, אני עושה ממך סתיו. זאת אומרת, שמו בעיר מודעות עם שוק בינלאומי, ככה כתבו, וציורים של עירום ומניפות, כל מה שצריך. ועל זה השם לילי פלנס. זה אני. עד עכשיו זה בסדר, אין לנו בעיות, אנחנו שתי בנות. החברה שלי נשואה, והיא אוספת כל גרוש בשביל לנסוע מפה. הקליינטים שלנו זה אסים. אנשים נקיים אחד-אחד, סוחרים, אנשי עסקים, עורכי דין. אני לא רוצה לכתוב על זה יותר מדי. זה לא עושה סרוויס טוב לעניין שלנו. זאת עכשיו זה במודה. זה כמו השיש. אני לא לוקחת חומר בזמן העבודה, כי זה לא זה צורה שאני צוהקת כל הזמן ובא מישהו שבוהה כל הזמן. בבוקר אני בבית קפה הכי אקלוסיבי בעיר, ואף אחד לא יכול להגיד עליי מילה. מאחרי צהריים, אני כמו כל שחקנית או זמרת, אני מתרחצת, מתאפרת, מכינה את עצמי. אבל אני לא יכולה להגיד שאצלי עוד יש פרמיירות. אני נלחמת בחיים שן בשן, ורואה כל דבר בתוך התיאטרון הזה. אתה מבין, דווקא אנשים שמשלמים לי אומרים לי, את לא זונה. אחרי מלחמה התחיל כאן המצפון לעבוד שעות נוספות. יום אחד בא אלינו איש כזה קטן עם זקן וראש מלא השכלה. והוא רצה לעשות שירות רוחני לבנות, להיות הרב של הבנות. לא שהוא היה דתי או משהו כזה. זה רק שרמנתי להגיד, הרב של חזונות. הוא רצה שנשלם לו 25 לירות כל שבוע, כל אחת, והוא ייתן לנו הרצאות. נתן לנו אחת, לדוגמה, משהו על הטבע וחיישה. הבנות לא קנו את הסחורה. עכשיו מדברים ברדיו, בטלוויזיה, בממשלה, לעשות תזנות לגלית, והדתיים מתנגדים. אני מבינה אותם. זה מדינה של ציונות, של מלחמות עם הערבים, של מפאי. אז מה פתאום זנות באמצע? בכלל, אם עושים את הזנות לגלית, אני לא הולכת לרשם ולעבור טסט. היה לי פעם חלום ישן, להיות כמו ליז טיילור בבטרפליי 8. היא הייתה שם עם אדי פישר. איפה אני? ואיפה אדי פישר? כמעט נהייתי פסיכית מזה. אני עכשיו לא מעסיקה פסון, אני רק חיה ואוספת בשביל לנסוע. יכול להיות שאני נשמעת לך פרימיטיבית עם הסיפור הזה. יום אחד בא אליי גבר עם הליפה ועניבה, ככה בין 45 בערך. והוא יושב על הספה ולא זז. אני יושבת ושותקת, יודעת מה שאני יודעת, גם לא זזה. פתאום הוא אומר לי, נדיה, את הכי יפה בעיר. אמרתי לעצמי, מילא נדיה, זה לא יהרוג אותך.
אחר כך התברר שהחול לא עושה סקס. יש לו צרות חברתיות. הוא היה משלם לי פעמיים בחודש, שאני מסתובב איתו במוצאי שבת ברחוב דיזינגוף, מחובקים או יד ביד. לפני ההצגה הראשונה ושעה אחרי ההצגה השנייה. מארמון דוד עד לכיכר, רק שיירו. אחר כך באים אנשים נורמליים ושואלים אם זונה זה גם כן בן אדם. שיירו בי, זונה עם ארבע רגליים. אני אקנע ואגיד שלא. שמעתי צחוק יפה סימפטיות רמז סימפטומטי כי אולי מצאתי חן אבל בפינאלה דווקא דווקא בא לי אור ואמרתי שמתני וידוי איתי מכן לו הייתה זמרת לא אני אחרת שובה אז הייתה נשמעת השירה כמעט טוב הייתה עולה כאן שחקנית גדולה כאן אז החלק הדרמטי לא היה דרמטי פה הייתי זאת אומרת הצלחה קוצרת אילו פה הייתה ניצבת במקומי כוכבת כאן ואני בשקט שווה מסתפקת רק ב... על שמן זית לעקרת בית רק לי רומז השקט שאני צודקת בטח אך היה לי פחד שתגידו יחד לא באתם לראות איני כי כזאת אינני בטח ומולכם נדמה לי מיכל ריטאלי פה כל הבעיה היא הדקה האחרונה כשהשעון כולו נחלש ולשעה קלה אקנה בחוץ שעון מחודש עם עוד חצי דקה עכשיו יעבור פזמון והנה כבר עברה חצי דקה ועוד חצי תהיה דקה שלמה דקה ועוד דקה אין שתי דקות נעים לראות דקה ואין שתי